הולכת להראות לכם במדריך הקצר הזה איך להדביק ריסים לגמרי לבד בבית ולשדרג כל לוק כיפור שאתן עושות בצורה מושלמת. אז לפני שאני אראה לכם איך אני עושה את זה, אני אספר לכם על סוגי הריסים הקיימים בשוק, כי בוודאי אתם תתקלו בהם כשתלכו לקנות ריסים. אז נתחיל בריסים בודדים, שזה רוב המאפרות אוהבות להשתמש, והם נראים ככה. הם מגיעים במגוון של גדלים וצורות. יש ריסים שלמים, שבעצם מגיעים בקשת שלמה ומדביקים אותם על כל גלגל העין. והטרנד הכי עכשווי שהולך עכשיו, וזה גם מה שאני הולכת להראות לכם בהדרכה, זה ריסי חצי. הם לא שורה שלמה כמו שאתן רואות, זה כבר חצוי, ואנחנו הולכות היום בהדרכה להדביק אותן, ואני אראה לכם איך אני מדביקה אותם בזווית החיצונית של העין, מה שייתן לי אפקט יותר מורם, חתולי ומלוכסן לעין. אז בואו נתחיל. כפי שאתן רואות אני כבר מופרת, עדיין לא שמתי את המאסקרה, אבל כמו שאתן יכולות לראות, בעצם תחמתי את קו הריסים שלי עם מברשת זוויתית קטנה וצללית חומה. ככה שזה שיטה מעולה למי שמסתבכת עם אייליינר, פשוט לקחת מברשת זוויתית קטנה ולתחום את קו הריסים. זה נותן אפקט של ריסים יותר מלאות ובעצם ישלב לנו את הריסים שנדביק בצורה יותר טובה עם העין. אז מה שאני הולכת לעשות עכשיו זה בעצם לעגל את הריסים שלי. ולמרוח עליהן מסקרה. אם התלכלכתן מהמסקרה, אל תיבהלו, פשוט תיתנו לה להתייבש ואחר כך תיקחו קיסם אוזניים ותנקו וזה יוצא בקלות בלי להוריד את האיפור. אל תתעסקו איתה כשהיא עדיין רטובה ועוד לא התייבשה, כי זה בעצם ימרח לכן ופשוט יהרוס את כל האיפור. השלב הבא הוא בעצם לקחת דבק ריסים, למרוח פס קטן ממנו על היד או על הפלסטיק של הריסים, מה שנוח לכן, אני רגילה לעבוד ככה, ולתת לו קצת להתייבש. הטריק בעצם כדי לעזור לריסים להידבק בצורה מהירה וטובה יותר ולא לזוז לנו על גלגל העין, זה בעצם לתת לדבק מעט להתייבש ולהפוך לצמיגי יותר, וככה כשניקח את הריס עם הדבק ונניח אותו, הוא לא יזוז לנו, פשוט ייתקע איפה שנשים אותו. בזמן שהדבק מתייבש על היד שלי, אני פותחת את הריסים, מוציאה אותן, וכפי שאתם יכולות לראות, יש אזורים בקצות הריסים, שבעצם ממשיך החוט השקוף שהריסים עליהן בנויות. אז אני הולכת לגזור אותו כדי שהוא לא יציק לי. מעולה. אז גזרתי בשני הצדדים. לקחתי את הריס וטבלתי אותו בדבק שנמצא על היד שלי. כפי שאתם יכולות לראות, הפס מאוד מאוד דק, מעט מאוד דבק. אני קצת עושה פור כדי עוד יותר לגרום לו להתייבש. ואני הולכת להדביק אותו בצורה שהריסים הכי ארוכים יהיו בזווית החיצונית של העין והריסים הקצרים יהיו יותר פנימה. אז בעצם אני עולה מלמעלה ומצמידה כמה שיותר קרוב לשורש הריסים שלי ומשחקת, מצמידה את כל החלקים כמה שיותר קרוב לשורש, בצורה עדינה. לי יש פינצטה מיוחדת כזו, שאני יכולה לתפוס את הריס וממש להדק את הריסים הטבעיות שלי, יחד עם הריס המלאכותי, וזה מאוד מאוד עוזר. אז יש לנו עין אחת שהודבקו בריסים, עדיין הדבק לא התייבש, ברגע שהוא מתייבש הוא הופך להיות שקוף, אבל כבר תראו את ההבדלים המטורפים בין העיניים, עם ריסים ובלי ריסים. תראו איזה צורה, איזה מסגרת זה נותן לעין שלי, בלי איפור מטורף, איפור סך הכל מאוד עדין, צלליות נורא ניטרליות, אבל הריסים עושות את כל ההבדל. אני הולכת להדביק גם בצד השני ותראו את התוצאה הסופית. אם יש אזורים שלא נדבקים לכם, פשוט תישארו עם הפינצטה ותצמידו את הקו של הריסים לאיפה שאתן רוצות שזה ידבק ותחכו מספר שניות שבעצם הדבק מתייבש עוד יותר וזה לא זז. אז זהו, זו התוצאה הסופית, איפור עם ריסים. תראו כמה שיש הבדל בין עם ריסים לבין בלי ריסים, כמה שזה מוסיף לעין, ממסגר אותה,
מרים אותה. וכל כך כל כך פשוט, אני מאוד אוהבת את הטרנד של הריסי חצי, שמדביקים רק בזווית החיצונית. מאוד נוח, מאוד קל, ואני מקווה שעזרתי לכם. בהצלחה!